והערב, תמרי שלום עם אנשים עמוקות במקלט החירום שמספרות על האלימות שהתפרצה בימי ההסגר. שש נשים נרצחו על רקע אלימות במשפחה מאז תחילת משבר הקורונה. נמצאה אישה ללא רוח חיים. 11 דקירות. גבר דוקר את אשתו. אישה, הוא שמה לך בלה קשה. במשטרה בודקים עם המניע לרצח ורצונה של האישה לעזוב אותו. זהו, די, אפשר לעצור את זה. חברה הייתה אצלי בבית, וזו חברה שהוא לא אוהב. והם נפגשו, כשהיא יצאה מהבית הוא נכנס, ואז הוא ישר נכנס הביתה והתחיל להביא לי מכות. הוא לא שאל למה היא הייתה ומה קרה, וכאילו... הוא ישר התחיל להביא לי מכות, והילדה הייתה שם וראתה את זה. וכאילו היא בוכה וצורחת. אחרי שהוא נתן לי את הכפות האלה, תפסתי את הילדה, נכנסתי איתה לחדר של הבן שלי, וראיתי את הבן שלי יושב כאילו סוגר את האוזניים, מכניס אצבעות לאוזניים כדי לא לשמוע. ופשוט התחלתי לבכות. ואמרתי לעצמי, אני לא רוצה את זה, לא רוצה את החיים האלה, לא רוצה. היא עוד לא בת 30, אימא לכמה ילדים מצפון הארץ, ומסכימה לדבר איתנו במקלט שאליו נמלטה, חושפת באומץ לב מרשים עדות מהתופת שבה חייתה בשנים האחרונות. הייתי איתו ביחד 3 שנים, יש לנו ילדה משותפת. זה התחיל בעצם אחרי שהבת שלי נולדה, שהוא פתאום כזה השתנה, הוא נהיה אחרת. זה היה יותר אל תצאי, אל תסתובבי, אל תדברי עם החברה הזאת, אל תלכי לחברה הזאת, כל מיני כאלה. זה לחיות כאילו במצב של, כאילו כל הזמן להיות דרוכה, כי את לא יודעת מאיפה זה יבוא. ואז הגיעה הקורונה. לא רק הנגיף, כשההסגר החל, גם האלימות בבית עלתה באופן אקספוננציאלי. וואו, זה להיות 24 שעות ביחד בבית, זה קשה. כי כאילו על כל דבר היה לו מה להגיד. ומה להעיר, וכאילו מהדבר הכי קטן הוא יכול להיות להתפוצץ. וכאילו היינו הולכים ממש על ביצים לידו. היה שינוי לפני ואחרי הקורונה? כן. את האלימות ומה שקרה? כן, כן, כן. היה ממש, כאילו לפני זה הוא היה... נגיד הוא היה יוצא, אז טוב, אני יודעת שאני כאילו רגועה והכל בסדר, אבל כשהוא בבית כל הזמן, ולנו אין אפשרות לצאת ולא אין אפשרות לצאת, אז זה סיר לחץ. ממש סיר לחץ. הילד שלי היה פוחד, כאילו היה מפחד ממנו. הוא אף פעם לא הרים עליו ידיים, אבל הוא פחד ממנו. הוא ממש פחד ממנו. הדבינה לא יכולתי, נגיד, לצאת לקניות ולהשאיר אותם איתו. מהפחד שאולי הוא יעשה משהו. לילדים. כן. החשש שהוא יפגע בילדים גרם לה להתעורר. הבן שלי בא ואמר לי את הדברים האלה, כאילו, למה הוא שולט בך? למה אנחנו עושים מה שהוא רוצה? למה אני לא יכול לצאת איתך עכשיו מתי שבא לי? לא יודעת, אני חשבתי שעם המכות אפשר להסתדר. אבל כשהבן שלי בא ואומר לי דבר כזה, והוא לא מרגיש בנוח בבית שלו, אז זה קשה. 1,885 תלונות על אלימות במשפחה התקבלו בחודש מאי במוקדי הרווחה, עלייה של עשרות אחוזים ביחס לתקופה המקבילה בשנה שעברה. גל אחור וקטלני של אלימות שהתפרץ בימי הקורונה וגבה את חייהן של 6 נשים שנרצחו על ידי גברים במהלך ההסגר. בחודש האחרון היו לנו 400 פניות. הרבה מהפניות קרו בלילה כשהוא ישן, כשהן יכולות ללחוש, כשהוא לא נמצא פיזית לידן. כן, החשש והפחד היה מובהק יותר. העלייה הזאת היא... אסטרונומית. אנחנו מדברים על זה שיש פי 10 פניות לרווחה. יש גם עלייה מאוד מאוד גדולה בפניות למשטרה, בתלונות על אלימות במשפחה. האלימות עלתה, אז בכמה עלה התקציב שהמדינה מקצה? תקציב ירד. המשפחות שיוצאות אחרי 2.5 חודשים של סגר יוצאות כמו סוג של שבי. לכאן מגיעות נשים שהן כבר בקצה, שהן בסכנת חיים, ממש. הן היו נשארות בבית, אז מה? אז אנחנו לפעמים שומעים עליהן בעיתון. הזינוק באלימות במשפחה והצורך בבידוד מנשים במקלטים קיימים הוביל את ויצו ליזום הקמת מקלט חירום מיוחד, מהלך שזכה לתמיכת משרד הרווחה. הפעם האחרונה שבה הוקם בישראל מקלט לנשים שנמלטו מאלימות הייתה לפני 15 שנים. פחדתי שזה יהיה ממש רצח, הבנתי שכאילו שזה יגיע למצב הזה. לא רציתי להיות עוד אחת בסטטיסטיקה של נרצחה כי היא לא עשתה כלום. ואז מה עשית? התקשרת? התקשרתי. להגיד לך את האמת, זה היה מהיר. כאילו תוך איזה 3 שעות כבר הייתי פה מהרגע שהתקשרתי.
מקלט המיון נמצא במרכז הארץ במקום שמור, המיקום המדויק נשמר בסוד. זאת הדרך שעושה כל אישה כשהיא נכנסת למקלט עם הילדים. כל משפחה גרה בחדר, אמא עם הילדים שלה. זה כמו חדר בבית מלון, יש לה כאן שירותים ומקלחת, יש לה טלוויזיה. הנשים כאן נמצאות בסכנת מוות ברורה. הגברים שמפניהם נמלטו עלולים להגיע כדי לפגוע בהן ולחטוף את הילדים שהוצאו עם האם מן הבית. כל מי שמגיעה לכאן, מגיעה לכאן כי רמת המסוכנות שלה הוגדרה כגבוהה ביותר. האיומים עליה הם מוחשיים, הסכנה שלה היא ממשית לה ולילדים. רוב הנשים מגיעות, הן הרי לא יודעת לאן הן הולכות, הן יודעות שהן צריכות לברוח, מגיעות עם הבגדים שעליהן, הן יוצאות בלי כלום. הן לא מגיעות אפילו לא עם בגדים תחתוניים ספרים, עם שום כלום ושום דבר, פשוט לקחו את הילדים, את מי שהם יכלו, וברחו לפה כל עוד הן יכלו. היה לי ברור שהילדים יהיו רגשית מפורקים יותר מהרגיל, וגם האימהות. ניסה לשלוט בלוז. שלה, בדיוק, כן. חיים שלה. הוא שלט, הוא לא ניסה, הוא שלט. הוא שלט בכסף, וכל מה שכאילו אני קונה והכל. אני חשבתי שאנחנו פשוט מתנהלים נכון, הוא בתור גבר מקציב לי כמה אני צריכה להשתמש לו. לא, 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 לא הבנתי עד כמה זה לא אמור להיות ככה. היה שלב שבעצם אמרת לעצמך, אולי אפשר להסתדר, אפשר להמשיך ככה? כן, כי לא יודעת, אמרתי, חשבתי לפעמים אולי זה בגללי, אולי זה משהו שאני עושה לו בסדר, אבל כאילו גם פחדתי שזה באיזשהו שלב יגיע לילדים. לילדים משקל משמעותי בהחלטה שלהן לעשות מעשה ולברוח משגרת האלימות. יש פה נשים שהם השאירו אחריהן בבית מחברת, שהן היו בטוחות, שהן הולכות, שזהו, שיהרגו אותן, והשאירו מכתב פרידה לילדים. שלום. בעת קורונה לא נתחבק. נכון, נכון. זוכרת משהו מאז? זוכרת כל שנייה. לפני 25 שנים זהבית ארזה מזוודה, לקחה את הילדים וברחה בעצמה מגבר אלים. לקחתי את המזוודה, לקחתי שקית גדולה, את כל המגירה של הלגו של הילדים שפכתי לתוך השקית, לקחתי את ארבעת הילדים ויצאנו. למחרת הגענו למקלט של ויצו. האישה הראשונה שזהבית פגשה אז הייתה רבקה, עובדת סוציאלית שקיבלה את פניה במקלט של ויצו. במקלט של ויצו, רק כשנסגרו הדלתות, הרשיתי לעצמי בעצם להתפרק ולהבין שאני במקום בטוח. כי עד אז הייתי בטוחה שהוא הולך אחריי. זה איזושהי סגירת מעגל עצומה מבחינתי. ועכשיו אני כאן רואה את הנשים מגיעות למקלט של ויצו, אני מרגישה שאני נמצאת באותו מקום. כשהן מגיעות, אני מרגישה שאני רוצה לחבק אותן על הצעד הזה שהן עשו, כי הן גיבורות. בבית, בילדות שלך, את נתקלת באלימות? לא. אני הייתי זאת שתמיד אומרת לחברות שנמצאות במערכות יחסים כאלה, או שהגבר יותר מדי אובססיבי, תקומי, תברכי, מה נראה לו, מה נראה לך, כל מיני כאלה, ופתאום אני שם. חשבת אי פעם? שתגיעי למצב כזה שתחששי לחייך? לפני הקשר הזה? לא. כי באמת האמנתי במשטרה, אבל התפוננתי עליו בעבר. הוא שוחרר אחרי יומיים, כי הוא לא השאיר עליי מספיק סימנים לטעמה. הפעם לא טרחתי להתלונן, פשוט הגעתי לפה. בושה! בושה! באמת בושה! והממשלה שלנו שותקת! אני, אם היה לי כמות כפולה של חדרים, בכל יום נתון הייתי יכולה להכלס את זה. מבחינת הצורך. מבחינת הצורך המיידי. כל פעם כשאישה עוזבת והחדר מתפנה, מנקים אותו, ולא עובר 5 שעות וכבר יש קליטה חדשה. כי יש רשימת המתנה. כן, כן, ויש רשימה ויש עובדות סוציאליות מרווחה שמתקשרות מכל מיני ערים, ואומרות, המקרה הזה יותר דחוף, המקרה הזה יותר דחוף, ואתה נעלת. וכשאתה נראה דחוף, זה סכנת חיים. כן, דחוף זה סכנת חיים. באמת הייתה לי תחושה כזאת של, כאילו, טוב, אני מרגישה שאני הולכת לסיים את החיים שלי. ואומרים שלפני שבן אדם מת, הוא יודע. ושוב, לא רציתי להיות אחת מהסטטיסטיקה, כאילו, של הבנות האלה. מה יש לך לומר לאישה שצופה בנו עכשיו, והיא עדיין בבית וסובלת מאלימות? תקומי, כאילו, באמת, גם אם את מרגישה כרגע שאין לך כוחות,
ושאת לא שווה כלום כי הוא אמר לך את זה, או שלאף אחד לא אכפת כי הוא גם אמר לך את זה, אז תדעי שאת יכולה, ואת יכולה המון. כאילו, בתור נשים אנחנו לביות. אנחנו יכולים לעשות הכל. רק בא לי לחבק אותם. להגיד להם שהם עשו את הדרך. אם הם רק הסכימו לקבל את העזרה, הם בדרך הנכונה. רק בעיתונים? ראית בטלוויזיה? מקרים כאלה? ברור, רואים את זה הרבה. היה את הכתבה על מיכל סלע. ואתה, זה נותן לך כזה כפה. את כזה אומרת לעצמך, מה, אני אהיה גם ככה? אני לא רוצה למות, כאילו. אני לא חושבת שעשיתי מספיק בחיים. וזה? המצלמה לא יכולה לראות עכשיו את הדברים שלה, אחרי שלי, כן.